וולונטרון, כן, שבת, היית עושה את זה, כן, אגו אפריה, בנות רגוע ואגו... קליין. קליין. הריקו כפסו, בית הקרסונה, אוריו, אין טרור. כתוב הקציון, זה אבריו נגע ונגע בקריאת. וזה זיכו, חילון האל, זה לא פודס תרע. לא פודס תרע, זה פורקה. זה לא דין שעשי. אבריתא קוונדו אל אבריו נגע בקריאת. סביו, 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 אגו קריאת. כן, תרועה דנטו זה לגוילר, אגון פריח. שאל וסרב, אל פרובוקה, זה לאגון פריח, וקלנטר, מה עשה בידור? וכסי סיגיר, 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 אז ניסי סיאת הקלנטר לאגון פריח. ואומרים את הכל לצרב, אל פרובוקה, זה לאגון פריח, וקלנטר. תוספת ג'וב, תנסו כנו. שפה איזה שרף, כדוב את יציר מוטיבו מיו. אל עצה סונטו קונסידרה גרמה בדבר שאינו מתכוון, פסיק רשא, זה לא נחלק. זו רפיציר לדפיניציון את ההלכה. גרמה, דבר שאינו מתכוון, פסיק רשא, זה לא נחלק. לא רציתים, אין פרובלמה. לכל זאת, גרמה, דבר שאינו מתכוון, פסיק רשת ולא נחליף. אין לא קוסינה, קוסינה אין אמנות, זאת אומרת, זה פרובוקה. פאדל סרב, זה לאגווה כסאי, כאנטרואנטס, כפסה קונדות, וכנתר לא עשה פידו. אז לא דירקטו, קוסינה, אז אינדירקטו, אז גרמה. אבל את האל, לא תן לי גם מיניפיציו, פוקר לא פועדה עבריר אותו הרי עשרה סגרת. לא תן לי מיניפיציו. אל לא, הכוונה זה אל, קודם כל סרב. פרה קלנטר את האגווה, כאילו כנער קונה את האגווה. וזה רב שאינו מתכוון, פסיק רזה, זה לא מיכלי. זה ספר מצידו. אבל נכירו נמי, זה קונטררון, פול חכם גרנדה, כביכו זה ספר רבידו. כן, את זו פרה לספיר. ברוך השם, אוי, זיגון הרביסטה. זה תורה, וסקריטו אין נומרי דבי שלמה זלמן אוהבך, זה את התרמיסידו. אינטונסס, כנמו ספוזו מוי פוארטה, זה פואדה, פרסונה, סרה, וזווה, זה לאגווה קליינטה, שהיא כיווקו, היא אבריו. כן. קלנטבר? זה כל זה סימפלי. גרמה, דבר שלא מתכוון, זה לא מתכוון, זה סימפלי, זה סירו. ניסיונסס, אל ההלכה, את פרמיסידו, זה סרב. Este calentador de boiler. Boiler, no de paso. No de paso. Boiler o de termostato. Cajam, una pregunta. Pero ¿tiene que ver con el asunto? Con el asunto. Vamos cuidado. Con, si la abrió porque hace frío, por ejemplo. Él abrió a la caliente porque hace frío y todos los días lo hace, entonces se acostumbró y eso. No se puede acabar de lavar bien y ya después lo cierra. Ya que lo abrió, se bañó y todo eso. No, porque si hay dudas y la puede cerrar, aprovechala y lo la cierra. 100%. ¿Está mal la pregunta, Jesús? Está buena. Esta vez sí, bueno. Ya que la aprovecha. No sé qué como se dice, pero yo esta chica, si no le gusta tomar decisiones así. La lógica es como se dice. Sí, pero yo voy a pensar.